שמחים מאוד על הניצחון הזה כמובן, אנחנו רוצים להקדיש אותו לשרן ולאבא שלו זיכרונו לברכה, כל משפחת מכבי משתתפים בצערו, בעיקר השחקנים, הצוות, אנחנו אוהבים אותו, תומכים בו ומחכים שיחזור אלינו. זה שחקן לשערים מיוחדים? אפשר להגיד שאני תמיד אתן את ה-100% שלי כל משחק, לא משנה מתי אני אשחק, מתי אני אוכל לבוא ולעזור לקבוצה, אני תמיד יהיה שם. אני שמח מאוד על הגול שלי, על החזרה לעניינים, ואני מקווה מאוד שזה ימשיך ונמשיך בדרך שלנו כקבוצה, עם הניצחונות, עם הדרך, ואני שמח מאוד. ניסיתי גם איכשהו, איך אפשר להגיד, לתת את הגול הזה, לעשות משהו מיוחד, לא הצליח, ניסיתי פעם שנייה, נכנס, אנחנו ננסה במשך העונה עוד הרבה כאלה. היה משחק מאוד מאוד קשה היום, אנחנו מאוד מרוצים מהתוצאה, מהדרך שלנו. אני רוצה באמת להגיד כל הכבוד למכבי פתח תקווה על הדרך שהם עושים, קבוצה מאוד, מאוד אינטנסיבית, מאוד טובה. אבל עוד פעם אני רוצה להודות לכל השחקנים על התמיכה, על כל מה שהם עשו פה, על כל העבודה הקשה. השחקנים פצועים, משחקים, לא רואים בעיניים, שותים מה שצריך ולא מוותרים לעצמם כדי להצליח ולמוד, ואני מאוד, מאוד גאה בשחקנים. לא קל להתאמן כל יום ולחכות לדקות. כן, כמובן, אבל בסופו של דבר, איך אומרים, תתאמן קשה, יגיע הזדמנות, תקבל אותה, תיקח אותה בשתי ידיים. שמח מאוד שזה קרה היום. אני שמח מאוד שמה שעברתי בנוער בעצם מגיע גם לבוגרים, והדרך היא אותה דרך, ואני מקווה מאוד להמשיך בדרך הזאת.